בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. למי שלא היה בסביבה בשבוע האחרון, אז בהרצליה כינסו את הורי בית הספר, הורי כיתה ב', והודיעו שאחד הבנים מהכיתה, אחד הילדים, מעכשיו הופך להיות ילדה, תהליך שלווה על ידי צוות מקצועי. אני גם לא הכרתי את הסיפור הזה, במקרה נקלעתי לראיון של המשנה לראש העיר או סגן ראש העיר של הרצליה, שהוא יצא בפוסט נגד הדבר הזה, וראש העיר פיטר אותו, ואחר כך התראינה מישהי מהצוות המקצועי שליווה את הילד, והיא אמרה, צריכים להבין, זה תהליך רציני, אנחנו מגיל שנתיים מלווים את הסיפור הזה. וכששמעתי את הגיל שנתיים הזה, האמת שכבר כששמעתי את הגיל שבע, וכששמעתי על הפיתורים של מי שיעז לומר אחרת, כתבתי סיפור. הסיפור יפורסם בעיתון בשבע של השבת, ברשותכם אני רוצה לחלוק אותו, תבואו פתוחים. אז הנה סיפור. פרזנט פרוגרסיב קוראים לזה, פרזנט פרוגרסיב. קבוצת הוואטסאפ של הורי בית הספר היסודי שחף בהרצליה פעילה כל השנה. ביתר סט, קבוצת הוואטסאפ של הורי כיתה ב' בימים האחרונים, מי יקנה מתנת סוף שנה לצוות המורים שעלה רינה מהוועד? ולמה רק למורים? מאיר אבנר, שרק קולות בודדים הפרידו בינו לבין רינה, הוא מעולם לא השלים עם הגזרה שהיא בפנים והוא בחוץ. למה לא ברור שקונים לאב הבית? שאל. ולמזכירה, ולמנקות שדואגות בסוף כל יום שיהיה נקי כאן גם מחר? למה? כן, כן, נכון, גם להם מגיע, הסכימה אחת האימהות, ומיד אחרי הצרור הסכמות בעץ בזכורה. מה זה אב בית? שאל אבא אחד. שרת, השיב אבא אחר, ומיד מחק. ואחרי שהחליטו שכל אחד יוסיף כמה שקלים ויקנו לכולם, כמו שאבנר אמר, התחילו רשימות למסיבת הפרידה מהמחנכת. מי מביא מה? פעם קפצו כולם על הכלים החד פעמיים, עכשיו כיכבו הבמבה והבייגלה, בתוך שניות נחטפו החטיפים. אחרי שאבנר העיר שמן הראוי היה שבמקום חטיפים יביאו פירות, מישהו כתב שמן הראוי היה שאבנר לא יתווכח על כל דבר, ואז נפלה פצצה. רינה מהוועד הנבחר העבירה לקבוצה הודעה שזה עתה קיבלה מהמנהלת. חשוב ביותר, שימו לב, מחר ב9 תארך פגישת זום בהשתתפות הצוות החינוכי וכל הורי כיתה ב'. כל שנוכל לומר כעת הוא כי מדובר בשאלת זהות של אחד מילדי הכיתה, נוכחותכם מתבקשת מאוד. פתאום מסיבת הסיום לא עניינה אף אחד. ניחושים וניחושי ניחושים, איזה ילד ואיזו זהות, ולמה מודיעים מעכשיו לעכשיו, ומה זה כל הסודיות הזאת? דברים קורים מאחורי הגב, וכבר אי אפשר לדעת כלום בבית הספר הזה, התלוננה באחד. אבל אחת האימהות בכלל לא הבינה, לא עושים עניין. חשבתי כבר התקדמנו קצת בשנים האחרונות. ומישהו כתב, צודקת, התקדמנו, בואו נסגור את החלוקה של השתייה המתוקה והבייגלה. ומישהי כתבה לו, הולך תמכור בייגלה, והוא החזיר לה את כל כך ה-120. ומישהו כתב, אולי די, תתקדמו. בערב של הזום נגמרו העקיצות. חשוב לי לשוחח איתכם במסכים פתוחים ובפנים גלויות, בקשה המנהלת, והמסכים הגלויים גילו פרצופים מתוחים. חוץ מגברת אפרתי, שהמצלמה הראתה חצי ממנה שוטף כלים, ורעש קרקושי הכלים וזרימת המים היה נורא, ולקח הרבה מדי זמן עד שהסבירו לה בפעם האלף בשנתיים האחרונות מה זה מיוט. אחרי שהשתתקה, נתנה המנהלת את רשות הדיבור ליועצת שהובילה את התהליך החינוכי עם תומר. תומר חירותי. תומר חירותי, מכולם דווקא תומר חירותי, מי היה מאמין? הורי בית הספר לא ראו את זה בה. כל היום במגרש הכדורגל, אם לומר את האמת, כבר בגן חובה היה נמנע על המרביצים.
לא מישהו שאתה מצפה ממנו שככה פתאום, אבל השנים האחרונות כבר לימדו שהכל יכול להיות, ושאתה לא יודע מי הוא מי, ומי הוא מה, כאילו רגלנים, שחיינים, זה חוצה מגזרים, אז הנה, עכשיו זה גם הגיע למגזר של המרביצנים. תודה על ההשתתפות, אמרה היועצת, העובדה שמאתמול להיום פיניתם זמן ראויה להערכה, זמנכם יקר לי, ועל כן ניגש מיד לעניין. לאחר תהליך שערך זמן רב, תומר שלנו, ואני שווה ומדגישה, תומר שלנו, שאני סמוכה ובטוחה, שימשיך כמובן להיות תומר שלנו, של כולנו, ובכן, תומר שלנו חש עצמו חרדי. אבנר מהכמעט ועד לא התאפק, פתח מיקרופון ואמר כמעט צעק, לא הבנתי, מה זה חש עצמו חרדי? הילד בן שבע, את קולטת מה את אומרת לי עכשיו? בן שבע, כביש הוא לא חוצה לבד, חרדי? ועוד אחד אמר, השתגענו כאן לגמרי, ומישהו שלישי אמר, אני מגיש את עצמי אנשוף, אופי אז אני אנשוף? רק בזכות רינה מהוועד, היה אפשר להמשיך בערב, חברים, חברים, אמרה רינה, אני רק מזכירה שההורים של תומר איתנו בזום, אני חושבת שזו שעת מבחן עבורנו, זה הזמן להתעלות. נאמר לשבחם של הורי כיתה ב' שכשמגיע הזמן להתעלות, הם מצליחים להתעלות. יאמר לגנותם שההתעלות נמשכת רק דקות ספורות. במעט הדקות הללו הסבירה היועצת בכמה מילים על התהליך. באופן טבעי, בשל צניעות הפרט, לא אשתף באופן נרחב. די אם אומר שמזה 3 שנים תומר אינו חש עצמו חילוני. או אולי ראוי שאדבר בשפה חיובית, חש עצמו חרדי. צוות מקצועי ממשרד החינוך מלווה אותו בדרך אל זהותו החדשה ועושה מלאכתו נאמנה. תומר מבטא קושי גדול ללכת עם, בלי כיפה. אולי לנו קשה להבין, אבל בשיחות הייעוץ הוא שיתף שהוא מרגיש כמי שהולך ערום. ככה ממש, ערום ועריה. עדיף שיהלך ערום, אמרה אמא אחת. מיד שתחליטי לו, שאלה אמא השנייה. מי הוא שיחליט לעצמו? בן שבע. ואורן אסף אמר, רק בעוד 7 שנים יעלה במעלית לבד. חברים, חברים, אנחנו שוב מאבדים את זה. הספרינה מעבד, היועצת הייתה אסירה תודה, והמנהלת פלטה פליאה. איך אפשר להשוות בחירת זהות לעלייה במעלית? אבל נדבר מעט על משמעותה של הזהות החדשה של תומר שלנו, המשיכה היועצת. תומר מרגיש שאינו יכול לשבת בכיתה שאין מזוזה בכניסתה. אז עכשיו כפייה דתית? גברת אפרת הפסיקה באחת את שטיפת הכלים, חלילה חלילה, הרגיעה היועצת, הבהרנו כמובן לתומר ולהוריו שכפי שהוא חש עצמו חרדי, כך ממש בני הכיתה האחרים חשים עצמם חילוניים, ילד ילד ותחושתו, על כן יונחה אב הבית להקים חדרון קטן בתוך הכיתה, קירותיו יהיו שקופים ובפתחו נתקין מזוזה. רינה מעבד עניינה בהתרשמות, הפנים של שאר ההורים הפכו מעמומים לזוהמים. כמובן שבהתאם לזהותו החדשה של תומר, הוא יבוא לבית הספר לבוש כחרדי, ואנחנו נשוחח עם ילדי הכיתה, ללמד יחדיו, כיצד עלינו לכבד זאת. בתהליך הדרגתי נפנים שלא ללעוג לציציותיו, לחיפתו וללבושו. שחוק, אבל נכון, נלמד להכיל. להכיל. אב מבואת אמר, נהדר. נהדר על האכיל הזה, ואחר כך יצוצו בכיתה עוד כמה כאלה שירצו קצת צומי וחדר משלהם, שקוף, ירגישו את עצמם חרדים פתאום. אבל יועצת אמרה, מי אנחנו שנשפוט? זה שלו, זה כל כך שלו. את הפגישה חתמה בבקשה, אנא מכם, אל תדברו מילדיכם על אודות תומר, מטוב ועד רע. הנושא הדין ואין טוב מניסיונה מהשיר של אנשי הצוות שלנו שעברו השתלמות ממש לאחרונה בנושא השינויי מגדר וזהויות על מנת לרקח ולהכין את הילדים. באמת חשבתם שזה ייגמר בדוכן תפילין ממול, כתב מישהו בצ'אט? אבל פגישת הזום הסתיימה והיועצת לא הספיקה לתקן.
למחרת בכיתה סיפרה מחנכת לתלמידים סיפור שתורגם מאנגלית על אודות ילד יהודי אמריקאי חילוני יוסי, או בשם החיבה שלו יוס, שבכיתה א' מצא עצמו חרדי. יוס דדוס, הקריאה ותרגמה. יוסי התחיל בצחקוקים, אבל המשיך בהבנה. הלוואי שהורי השכבה היו לומדים דבר או שניים מילדיהם, איך בסוף הסיפור ניגשו אליו כולם לחבק ולתמוך, ואיך קיבלו בהבנה כשאמר לבנות שהוא שומר נגיעה, ומי שילחשה לו באוזן רחוק מספיק, אם יהיה לי אומץ, אחרי החתונה אני הולכת עם הדבר הזה על הראש, נו, איך קוראים לזה? ותומר ידע לומר, שביס. סגן ראש העיר היה סבלן קצת פחות. הוא צייץ בטוויטר, אינדוס תודעה בגיל 7. בעל הבית השתגע. ובעל הבית, אלו ראש העיר שמקפיד לתת גב מזה זמן רב לדוכני התפילין ונרות השבת, אפילו תלה בחודש היהדות, דגלי יהדות ברחובותיו, מיהר להשעות אותו מתפקידו. בהודעה לעיתונות פרסם, צר לי על סגני לשעבר, חבר המועצה, שבחר להתנגח במחנכת המוערכת ובבית הספר. והפיץ את הדברים בפורמים חשוכים אשר הטילו דופי במשפחתו של הילד החרדי, כן, צריך להתרגל, הילד חרדי. דינה מהוועד מהרה להצטרף. נדוחה בשעת נפש את הפרסומים המכוערים ושולחת חיבוק חם לילד ולמשפחתו. אני משוכנעת שרוב שותפי להנהגה והורי העיר חושבים בדומה לי. ורק קומץ צעקנים התקבץ מול בניין העירייה והרים שלטים בגנות ההדתה. זה הסיפור, חברים. ורק לא להתבלבל. זה לא שאני חושב שזה דומה וזה שווה. ולא שאני קורא פשוט לסובלנות מכל הצדדים. אני סתם רוצה שנערר מחדש בחופש הדעות ובפלורליזם ובסתימת פיות ובעוד כמה דברים שהולכים עם כל הגל הזה. ולא באתי להתנגח ולא באתי להכעיס, אבל חברים, מה נסגר? מה קורה? ילד בן 7. שלום.